כי אני הולכת לעשות לכם משהו. בואו נתקים לכם את השני, כי אין לי מלא זמן. זה רק 3 דקות הסרטון הזה. אז יאללה. רגע. קדימה, תראי זה חדש או שהיא גם בזה, היא תחמב לנו, לא? אז אני אוהב ככה. אני אוהב, אל תקני בזה, אני צריכה אותם. כזה עכשיו אני אוהב בזה. יותר לי, זה של כל הבית. לא עכשיו. ומה, אבל למה פולקן? טוב, אז ביי יש בינתיים, יש לי עוד מלא זמן נשאר. הנה, רואים? ככה ועכשיו מכניסים איתה כל האצבעות. לא, זה לא כאן. לא, זה כאן לא כאן. טוב, זה כאן מקסימום, לא נורא. אני אנסח כאילו. דבר ראשון אני יודעת. אוי שיט, הכנתי 2 כאלה בטעות. טוב, זה לא זרטוש. אוקיי. לא. מה קרה כאן? אחד אחד חדש, ואני צריכה להכין עוד אחד נראה לי חדש. לא. כן. טוב, בסדר, לזה נגיע בהמשך. ככה זה הולך, או שהפוך. ככה זה... וואי, זה מעצבן. ככה זה הולך להיות בינתיים. בוא נמשיך הלאה. אז אני כבר בשני, והיא עוד התחילה, עכשיו היא מתחילה. למה את לוקחת מהאצלה? יש לך מהצד אז האחרון. איך את עושה את זה? חדים? אני לא עושה חדים, זה ככה יוצא לי מדי פעם. מדי פעם יוצא לי שמן, מדי פעם יוצא לי רזה, מדי פעם יוצא לי קרוע. בבקשה של להצביע. כמה אני לא מדביקה? יותר אני לא גוזרת. הבנתי. נראה לי הבנתי שלי יותר לא גוזרת. ראשון וזאת, בסדר, לא נורא, מקסימום. האצבע שלי אותו דבר. את זה אני אשים לימין, ואת השני, מה שהכנתי, אני אשים לשמאל מקסימום. ביוש. אז זה מוכן. האמת. ונעדכן אתכם באמת פעם זה מדבן.